יצירת משחק מסוג Matching Pairs בסביבת Learning Apps. לאחר שנרשמתם לסביבה זו, תוכלו להתחיל ליצור בה משחקים. כדי ליצור משחק חדש, לחצו על Create App. בחרו את התבנית הרצויה. התבנית שמוצגת בסרטון זה תבנית מסוג Matching Pairs, התאמה בין זוגות. נלחץ על התבנית לחיצה אחת. כעת, נלחץ על Create New App כדי ליצור משחק חדש. בתיבה העליונה, במקום Untitled, נכתוב את שם המשחק שלנו. לאחר תהליך חקר שעשה התלמיד אודות שבטי ישראל, הוא יוצר משחק כחלק מערכה החלופית. התלמיד מעוניין ליצור משחק שעוסק בסמלים השונים של שבטי ישראל. לכן שם המשחק יהיה סמלי שבטי ישראל. בתיבה הבאה נלחץ ונכתוב את ההוראות למשחק. לדוגמה, התלמיד כתב בהוראות: לאחר שחקרתי ולמדתי על שבטי ישראל, אני מציג כאן את הסמלים שלהם. נסו להתאים בין הסמל לשבט. אפשר ללחוץ על הרמז כדי לקבל מידע והסבר נוסף. היות וישנם 12 שבטים, עלינו ליצור 12 זוגות. כרגע יש לנו מקום רק לזוג אחד, pair 1. כדי ליצור זוג נוסף, pair 2, נלחץ על add another element. נלחץ על add another element פעמים נוספות עד שניצור 12 זוגות. במידה ובטעות לחצתם פעם נוספת ויצרתם זוג שאינו בשימוש, השאירו אותו כך, הוא לא יופיע במשחק. גלגלו את העכבר למעלה והתחילו ליצור את הזוגות. כל זוג מורכב משתי שורות. השורה העליונה היא כרטיס אחד בזוג והשורה התחתונה היא הכרטיס השני בזוג. אבחר לדוגמה שהזוג הראשון של הכרטיסיות יהיה עבור שבט ראובן. הכרטיס הראשון יהיה כרטיס התמונה והכרטיס הנוסף לו יהיה כרטיס הטקסט. כדי להעלות תמונה, עליי למצוא תמונה ראשית באינטרנט. לאחר מכן, אשמור אותה במחשב ואעלה אותה ל-Learning Apps. אפתח כרטיסייה חדשה בדפדפן ואחפש את הערך ראובן, לדוגמה מצאתי את התמונה הזו באינטרנט, וכעת אשמור את התמונה במחשב שלי. אלחץ עליה לחיצה ימנית בעכבר ואלחץ על שמירת תמונה בשם, אקרא לתמונה בשם ראובן ואלחץ על שמור. כעת אחזור בחזרה ל-Learning Apps. ברצוני להעלות את התמונה אל הכרטיסייה הראשונה. אלחץ על Image. ישנם שלושה מקורות לתמונות: ויקיפדיה, URL, כלומר כתובת אתר אינטרנט של תמונה, או תמונה מהמחשב. היות ושמרנו את התמונה במחשב שלנו, נוכל להעלות את התמונה מהמחשב. אלחץ בתוך התיבה, אסמן את התמונה הרצויה, ואלחץ על Open. לאחר שהתמונה נטענה, אוכל להוסיף אליה עכשיו את הכרטיסייה השנייה. הכרטיסייה השנייה גם היא יכולה להיות מסוג תמונה, אולם היא יכולה להיות גם מסוג קול, סרט וידאו או טקסט. אלחץ על A טקסט. אקליד ראובן. כעת באפשרותי להוסיף רמז לאחת מהכרטיסיות או לשתיהן. אוסיף רמז לכרטיסייה של התמונה. להזכירכם, הכרטיסייה של התמונה היא השורה העליונה. אלחץ בתיבת ההינט, רמז, ואקליד כאן את הרמז הרצוי. אעבור כעת אל הזוג הבא. אבצע את אותן פעולות. אעלה תמונה, אכתוב את שם השבט, ואוסיף רמז. אמשיך לשאר השבטים. לאחר שמסיימים ליצור את כל הזוגות, מגלגלים את העכבר למטה ולוחצים על Make Matching Pairs Disappear. באופן זה, כאשר ייווצרו זוגות נכונים, הם ייעלמו מפני המסך. בהמשך, בתיבת הפידבק, נמחק את הפידבק הכתוב, כלומר את המשוב הכתוב, ונכתוב את המשוב בשפתנו. בסיום, נלחץ על Finish Editing. כעת, נלחץ על Save App כדי לשמור את התוצר שלנו, כלומר את המשחק. כדי לשלוח את המשחק לאדם אחר, נעתיק את הקישור מהתיבה התחתונה, ונדביק אותה לדוגמה בהודעת מייל. בואו נראה כיצד משחקים במשחק זה. בעת הפעלת המשחק מתקבלת הודעה, זוהי המשימה. כפי שכתב התלמיד מקודם, לאחר שהוא חקר ולמד על שבטי ישראל, הוא מציג לנו משחק שמאפשר לנו התאמה בין סמל השבט לבין השבט. נלחץ על אוקיי. כעת אלינו למצוא זוגות.
כאשר אנו מוצאים זוג נכון, הוא נעלם מפני המסך. כאשר אנחנו מחברים זוגות לא נכונים, הם נשארים בצבע אדום על גבי המסך. בלחיצה על פס הדבק שביניהם, הם יופרדו. כדי לקרוא את הרמז, נצב את העכבר על גבי האות I שבפינה הימנית עליונה של הכרטיס. באמצעותו נוכל לדעת מה הפתרון. לאחר שנסיים לפתור את כל הלוח, נוכל לראות את המשוב.